קשה זיווגו של אדם. יש הרבה קשיים בזיווג של האדם. אתם יודעים בעיקר ממה הקשיים? אני אגלה לכם סוד, אבל שישאר בינינו. בסדר? עיקר הקושי של האדם בזיווג זה מההשוואה שהוא משווה לזולת. הוא עושה השוואות. עיקר הקושי שלה עם בעלה, כי היא עושה השוואות. תראה את בעלה שלה, הוא אברך, כל יום לומד. אתה רק חצי יום. אתה לא רציני. יחתי, די. מה את משווה אותי אליו? הוא אבא שלו הביא לו דירה. אני אבא שלי הביא לי זוג גרביים. מה את משווה אותי אליו שתי בריאה? כן, אבל תראה אותו, הוא גם יודע לכתוב, הוא גם כותב בשעות הפנאי, הוא יודע לכתוב מזוזות. אתה, מה אתה יודע לעשות? מסמר אתה לא יודע לתלות בקיר. אפילו את זה אתה לא יודע. די, תעזבי. אבא שלו נגר, אבא שלו חשמלאי, מגיל אפס הוא ראה איך עושים כאלה דברים. אני, מה? אני לא יודע את כל זה. מה את משווה אותי אליו? אתם יודעים, יש וורט. שמח תשמח רעים האהובים. כשמחך יצרך בגן עדן מקדם. למה באמת אדם הראשון וחווה? זה השמחה האידיאלית. כשמחך יצרך בגן עדן מקדם. למה? כי כשאדם הראשון התחתן עם חווה, לא היה עוד אחת בעולם. לא היה מי לעשות השוואות. יש רק אחת, אז את הכי טובה בעולם. אין תחרותיות. אין מה להשוות אותה לגיסתה. ואין מה להשוות אותו לאח שלה. כן? יש כאלה נשים. תשמע, אם אתה תכיר את אבא שלי, איפה אתה ואיפה אבא שלי? מרחק שנות אור. אולי בגלגול הבא אתה תגיע לנעל שלו. אולי. ככה היא מזלזלת בבעלה. מה את משווה אותו לאבא שלך? מה הקשר? אבא שלך זה אבא שלך, ובעלך זה בעלך. ואת לא יכולה לבוא בטענות לבעלך, תהיה כמו אבא שלי. אתה מסכים איתי, כבוד הרב? זה כשמח אחר, כמו שאדם וחווה. כשהיו בגן עדן, היה רק חתן אחד וקלה אחת, ולא היה להם שום השוואות, שום הסתכלויות לצדדים, כי אין אף אחד, יש רק אני ואת. קשה זיווגו של אדם. אוהו, מה זה קשה? תראה, להם יש בית. להם יש בית. אז מה? וואי, תראה, יש להם גם רכב. יא, תראה, תראה איך הילדים שלהם. יא, תראה, כבר יש להם תאומים. יא, תראה. די. תבדקו טוב. תראו שהקושי בזיווגו של אדם זה שהוא מיד עושה. אשתי עשתה ככה? בטח אשתו שלה הוא לא הייתה עושה ככה. איי, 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 איפה נפלתי? מי אמר לך שנפלת? כי הוא עושה חשבון עם אשתו שלה הוא. אשתו שלה הוא, אדוני. כל הבלגן מתחיל רק מהרגע שאתה עושה את ההשוואות. אבל ברגע שאתה תגיע להבנה שכל אחד יש לו את החיים שלו, את האישה המיוחדת שהביאו לו במיוחד לשורש נשמתו, לתקן אותו. יכול להיות שאם הוא היה מקבל אישה אחרת, אולי היה לו חיים יפים, אולי, יכול להיות. אבל הוא לא היה זוכה להגיע לתיקון שלו, לשלמות שלו, להתחברות שלו, למקום האמיתי שלו בעבודת השם. רבותיי, זה נקודה. הלוואי ונזכה לתמימות וליושר הזה.
אמן, כן יהי רצון. איי, איי, רבותיי, איזה מתיקות. אין, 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 אין על המתיקות הזאת, אין על הדרך המיוחדת הזאת, שנותנת לך לאהוב ולקבל ולשמוח במי שאתה, איך שאתה, עם מה שאתה. מתוק? מתוק?